אז בואו נתחיל מזה שאתם חייבים להעלות מחירים באופן קבוע, מבחינתי לפחות אחת לשנה ואפשר אפילו פעמיים בשנה וגם יותר, ויש לכך ארבע סיבות עיקריות. הסיבה הראשונה, קודם כל אתם רוצים להגדיל את הרווחים שלכם, אתם רוצים להגדיל את ההכנסה שלכם. אתם יכולים לעשות את זה על ידי גיוס לקוחות חדשים, אתם יכולים לעשות את זה על ידי מחירה של יותר דברים ללקוחות הקיימים שלכם, ואתם יכולים לעשות את זה גם על ידי העלאת מחירים. ברגע שאתם מעלים מחירים, אתם מכניסים יותר, מרוויחים יותר, וזה בדיוק מה שאתם רוצים. רק מה? חשוב לעשות את זה נכון. ישראלים לא פריירים, הם לא ישלמו יותר על אותו הדבר. לכן כל העלאת מחירים חייבת להיות מלווה בשיפור המוצר או השירות שלכם. איך עושים את זה נכון? תקראו את הספר שלי, להצליח בגדול בעסק קטן, מדריך מעשי לבניית עסק משגשג ורווחי, קישורים לרכישה בפורמט מודפס או דיגיטלי נמצאים בתיאור הסרטון הזה. 2. הסיבה השנייה שבגללה אתם רוצים להעלות מחירים באופן קבוע, היא בגלל שאתם רוצים לשפר את המוצר או את השירות שלכם. בואו נאמר ואתם אפילו מומחים, יועצים, מאמנים, מטפלים, ואתם המוצר שלכם. אתם רוצים לקחת עוד הכשרות מקצועיות כדי לקבל עוד כלים שיעזרו ללקוחות שלכם להשיג תוצאות טובות יותר. למה שתוציאו את עלויות ההכשרה הזו מהכיס? בסופו של דבר, הלקוחות שלכם יכולים לשלם על הדברים האלה. איך? תעלו מחירים. יהיה לכם יותר כסף, תוכלו להשקיע בעצמכם יותר. ואם יש לכם מוצר, אז תעלו מחירים ותקנו חומרים איכותיים יותר כדי לשפר את המוצר או את השירות שלכם. שורה תחתונה, השיפור של המוצר נובע מהכסף שהלקוחות מכניסים לכם, ולא צריך לנבוע מגידול בהוצאות שלכם שהלקוחות משלמים את אותו הדבר, כי אז ההוצאות גדלות, ההכנסה אותה הכנסה, ואז הרווחים שלכם קטנים, מה שאתם ממש לא רוצים שיקרה. הסיבה השלישית שבגללה אתם צריכים להעלות מחירים באופן קבוע זה פשוט כדי למנוע שחיקה ברווחים שלכם. לפעמים יש לכם הוצאות שלא תלויות בכם, תלויות בספקים אחרים, והם מעלים מחירים. ברגע שהם מעלים מחירים ואתם גובים מהלקוחות את אותו הדבר, הרווחים שלכם קטנים. וזה לא בשליטתכם, לכן הדבר שאתם חייבים לעשות זה פשוט להעלות מחירים, כדי שהלקוחות יספגו את העלאת המחירים והרווחים שלכם לפחות יישארו אותו הדבר ולא יקטנו. והסיבה הרביעית היא פשוט כדי שתוכלו לעבוד פחות ולהרוויח יותר. בפחות לקוחות, בפחות זמן, אתם תוכלו להרוויח הרבה יותר כסף, פשוט מלקוחות שמשלמים לכם יותר. אגב, זה לא אומר שאתם צריכים עכשיו לעבוד פחות, אתם יכולים למלא את היומן גם מלקוחות שמשלמים לכם הרבה הרבה יותר, אבל אלו מכם שאולי רוצים לעבוד פחות, יכולים לנצל את ההזדמנות להעלות מחירים כדי לעבוד פחות ולהרוויח הרבה יותר. אז אלה ארבע הסיבות, אני חוזר עליהן בקצרה. סיבה מספר אחת, כדי להשפיע לטובה ובאופן דרמטי על ההכנסות והרווחים שלכם, פשוט להגדיל אותם. סיבה מספר 2, כדי לשפר את המוצר או את השירות שלכם. סיבה מספר 3, כדי למנוע שחיקה ברווח שלכם כתוצאה מגידול בהוצאות של הספקים שלכם. וסיבה מספר 4, כדי שתוכלו לעבוד פחות ולהרוויח יותר. עד כאן להיום, אנחנו נתראה בסרטון הבא.